ועכשיו אנחנו חוזרים אנחנו חוזרים עכשיו לאירוע באיראן בסיועו של יוסי מנשרוף, חוקר במרכז עזרי לחקר איראן והמפרץ הפרסי באוניברסיטת חיפה. שלום לך מר מנשרוף. שלום וברכה. כן, מה אתה מבין מהפיגוע הזה? אנחנו מבינים שדאעש ביצעו כאן את מה שהם תכננו לעשות. במרץ 2017 דאעש פרסמו קלטת ובה הם הצהירו על כוונתם לבצע פיגועים נרחבים נגד מוקדים וסמלים באיראן. אני גם רוצה להזכיר שבשורות דאעש יש חדרים סונים איראנים. כלומר דאעש כן הצליחו ליצור אחיזה בציבור האיראני הסוני, וככל הנראה הם יסייעו בקר הפורה הזה כדי להגיע לטהרן ולבצע את הפיגוע. איראן מדכאת את הסונים בשיטתיות מאז קום המשטר, ולכן זה פעל נגד איראן, והיא חצה כאן את מה שהיא עושה במדינות אחרות. הטרור שאיראן מפעילה חזר אליה כמו בומרנג, ואני רוצה גם להזכיר למי ששכח שאחרי שהכוחות האיראנים והסורים שחררו מחדש את חלב, אז בכיר במשרד החוץ האיראני התריע שאומנם יש עכשיו חגיגות באיראן, אבל זה חגיגות רק לטווח הזמן קצר, כי הטרור הזה שאיראן מפעילה מחוץ לשטחה צפוי להכות בה בסופו של דבר. תזכיר לי מר מנשרוף שאירוע כזה אני לפחות לא זוכר באיראן. היו פיגועים בשנות ה-80 על ידי ארגון האופוזיציה מוג'הדין חלק, וזה מאוד פגע בפופולריות שלו בתמיכה הציבורית, לכן הם הפסיקו עם זה, וזה גם נבע מהיד הקשה שהפעיל חומייני ואחריו חמינאי. הם הרגו עשרות אלפים מהם בבתי הכלא. איראן הצליחה, התגאתה, חמינאי התגאה, וגם שכן לשמות המהפכה התגאו כל הזמן שאיראן היא בטוח בתוך הים של המשברים שיש באזור. אבל אתה רואה שבכל זאת הדיכוי שאיראן הפעילה באזור מכה בה כעת, כי זה רק העצים את הסכסוך השיעי-סוני שחדר לשטחה. אני חייב רק לומר שאנחנו רואים תגובות ראשונות מבצירים איראנים. כבר אתה רואה שזה לא הולך לשנות את המדינות של איראן, כי הם מצהירים שהם ימשיכו להכות בטרור בתוקף. כלומר איראן ממשיכה פה, אנחנו לא נראה איזשהו מגמה של פשרנות מצד איראן, אלא רק יד קשה. ואני רוצה להזכיר, העיקר הפורה שהדאעש קיבלו מהסונים בשטח איראן נובע מכך שהמשטר האיראני לא מאפשר לסונים לבנות מסגדים למשל באיראן. זה דיכוי שיטתי. אמור לי, איך הפיגוע הזה, איך התקרית הקשה הזאת מתקשרת עם הסכסוך הכללי במפרץ הפרסי? בוודאי שהמתיחות הגואה בין שיעים לסונים, בין איראן לסעודיה, דחפה והניעה עוד יותר את המוטיבציה של דאעש. צריך לזכור שדאעש, האויב הראשי שלו זה לא ישראל אלא איראן, כי זה סכסוך תיאולוגי דתי ששורשיו הם בסכסוך ההיסטורי בין השיעים לסונים. כלומר האויב הראשון של דאעש, הוא מתיימר לייצג את הסונים, הם דווקא השיעים, ובראשם איראן שגם נלחמת בדאעש בעיראק וקצת יותר בסוריה, אבל גם נתפסת כמעוז השיעה, איראן ועיראק. אז אתה רואה פה גם מגמה של התעצמות הסכסוך השיעי-סוני די מהשפעתה של איראן, כיוון שאיראן מלבה את הסכסוך השיעי-סוני. אני מבין. בתוך איראן היה גם תגובות של תומכי חמינאי שניסו לנגח את אנשי המחנה רוחני, שטענו שהנה בחרתם ברוחני והניצחון ברח, הביטחון ברח. אני מבין. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך על ההסברים הללו.